אם אתה נוסע בשביל, תיסע לידי. אני לידך. כן, תודאי. הוא לידי. הוא לידי, הוא אומר לי. אתה רוצה לקרחת? אתה לא רוצה את השביל מפה? אני רוצה מפה, לא פעם. יאללה, יאללה, סע, סע. אתה צודק, צודק. צודק, צודק. היקר, איפה אתה רוצה? ניסע. אה, זה צינור מים של אדירים, של מצפה אדי. אולי נשבור לו אותה? נשבור לו, נשבור לו אדי. אולי יש פאנצ'ר? יש לך פאנצ'ר? פאנצ'ר? כן, פאנצ'ר במוח. וואו, וואו, עד הביצועים. איך הוא זרק לי את ההפך? אוי, אני מת. וואו, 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 וואו. קטסטרופה! איזה שמש, קטסטרופה? אתה עם לא שקוף. זה עדיין הכי גרוע. טוב, האופניים הארוך. רגע, שנייה, שנייה. פאסט. פאק יו. ארוך הקטר.
עושה את הארוך ואז את הקצר. לא? אני רוצה ללכת למכון מטומטם עוד. כן, גם אני רוצה, אבל זה לא יצא. הוא רוצה ללכת למכון, הוא רוצה. איפה החיים שלי? מסתובב עם ילדות ביער קירה שעקה בנות 20 ו... איזה יופי! הוא ייתן לעבור, הוא ימות, הוא לא ייתן לעבור. מנדרה, תראה, לי עובד את הסקאלה. לא כמו אצלך, אה? יואו, זה חיה. שואלים את אנדרי, כמה שעות יש לך? יש לי 200, 200 ו... חברים למחשב? המחשב רושם 200! 1200. שקרן. טוב, מטומטם. חולה נפש. מקווה שלא יחכה לי. הוא יחכה, הוא באטרף. דודה, דודה, דודה. וואי, וואי, וואי. הייתי חזקה, הייתי חלשה עם השאלה. אדירים, תחתוך את זה. זה היה איירון מן הזה. זה היה. אמנם, זה היה מטוס ריסוס, אבל עדיין, זה היה. איירון!
wait for me, Iron. Steli avaki, Steli. Don't hold it, don't hold it. Ta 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 ta.